שני בנים וחלקה צבאית אחת. אבא שנפטר ולב אחד שבדרך נס ממשיך לפעום. ואימא אחת כואבת דואבת על נפילת בניה. ושאלה אחת, ליד מי יעמוד השנה? מי יקבל חיבוק ראשון של אימא? ותשובה אחת, חדה כתער, אלירז, לידך בני אהובי התייצב, והבכה על זיו חייך שנגדעו. על רעייתך שלומית, אהובת נפשך, שאותרת. והיא אצילה ושותקת. רק אתה מבין לליבה. רק אתה יודע מה פשר שתיקתה. הבכה על עיניהם של ילדיך, המביטים אל דלת הבית ומחכים לשובך, על שיר ציון העוברת בין התמונות וזועקת, הנה אבא, איפה אבא? אבא עוד בצבא? והבכה על אחיך, יתומים מאב ומאחים, ואולי ישארו לי מעט דמעות על עצמי, על כך שאני האם, אמא, שבמו ידיה, קברה את ילדיה. ומדי פעם אלירז, אפנה את מבטי מקברך הרענן, אל אוריאל אחיך, הקבור מרחק קברים מקברך. אוריאל אחיך הבכור, שהרצת, אהבת, כאבת, בדרכו המשכת. ושניכם, בני האהובים, בני פרץ, הנאהבים והנעימים, בחייהם ובמותם לא נפרדו. שניכם בני הארץ המיוחדת הזאת, בני העם היהודי, גאים בזהותכם, מרימים ראש כבני חורין. שניכם קצינים, לוחמים בסיירת גולני, תמיד ניצבים בראש, למלחמה שאינכם ססים אליה. אוהבי חיים הייתם, אוהבי חסד ואדם באשר הוא אדם, צנועים ובני תורה. זקופי קומה צעדתם אל דרככם האחרונה, מתוך אמונה חזקה, תחושת שליחות, ובלשונכם הפשוטה, זה התור שלנו, אמא, כי זה מה שצריך. מדינה אחת, חלקה צבאית אחת, שני בנים ואמא אחת. ניצבת מולכם בניי בדממה, זקופה וגאה, ואמונה אחת, ואלוהים אחד, שחצב במשפחתנו שתי אבנים, וכדברי אלירז על קברך אוריאל, לא לשווא אלוקים חצבת, כי מן האבנים האלו ייבנה המקדש, כי מתוך השריפה יעלה הניצוץ, ניצוץ החיים. משפחות יקרות, הביטו וראו, היש מכאוב כמכאובנו, ואם יש שמחה, ואם יש שמחה מיוחדת כשמחתנו. כי רק מי שחווה תהומות של חושך יודע לראות ולהעריך רסיסי אור. מתוך האופל שנכפה עליי ועליכם, נישא כולנו תפילה, שהשם ייתן לכולנו כוח להמשיך, להמשיך לחיות, להמשיך את מורשת הבנים, האחים והאבות, להמשיך לחתן ילדים ולראות בפריחת הנכדים, להמשיך להיות מצבה מהלכת של הנופלים. מצבה מספרת את עוז רוחם, מצבה החיה את תכונותיהם ומיישמת אותם יום יום. שיפתחו לנו מעיינות הנחמה, מעיינות תעצומות הנפש, לשאת את הכאב הזה, כאבה של ארץ אהובה, כאב בנינו ובנותינו. ואסיים בדבריו של חיים נחמן ביאליק, בשירו למתנדבים בעם
שכתבתי לכל מנחמנו. חשפו האור, גלו האור, אם הררי נשף עלינו נערמו, לא דעכו כל הניצוצות, לא תמו, מהרי הנשף עוד נחצוב להבה. העמידו את עמכם, הקימו דור, חשפו אור, חשפו אור. אשרי העם שאלו בניו.